אם אתה בעל עסק בינוני או גדול, אז כנראה תזדהה עם המשפטים הבאים. אני משקיע אלפי שקלים כל חודש, ואני מפחד להפסיק, כי אז תיפסק העבודה. ולאוזן זאת לא הכנסה ודאית, ואי אפשר להישען על זה. וכמובן המשפט שכולנו אומרים, איך אני אוציא סרטון כל יום? מה אין לי מה לעשות? אז נכון, להפסיק קמפיינים יכול להיות מסוכן, ולאוזן לא ודאי, ולהתעסק כל היום ולעשות סרטונים, זה הופך אותך לליצן טיק. אבל זה לא חייב להיות ככה. אני יבגני גלדקיך והבעלים של דיסטרומדיה, ובחלק הטוב של העשור האחרון, אני בונה אסטרטגיות שיווקיות, בונה תסריטים, ומצלם ועורך תוכן וידאו לעסקים. וגם אני מזדהה עם המשפטים האלה, כי אני בדיוק כמוך, בעל עסק. גם אני עושה ממומן, גם לי יש לקוחות מפה לאוזן, וגם אני מתקשה להוציא לעצמי סרטון ביום, אף על פי שאני מוציא ללקוחות שעובדים איתי במצטבר מעל ל100 סרטונים כל חודש, כמו סרטי תדמית, תוכן ממומן, תוכן אורגני, פודקאסטים, פרסומות מוצר ועוד הרבה. ויותר מזה, אני מבין דבר אחד, ואני ממש מקווה שכבר הבנת את זה בעצמך, וזה שהיום הרשתות החברתיות זה קיר הפרסום הגדול, החזק והרלוונטי ביותר לכל עסק כדי להגיע ללקוח הנכון עבורך. ושים לב שאמרתי הלקוח הנכון עבורך. כי כמה פעמים בהיסטוריה העסקית שלך בזבזת חצי שעה, 40 דקות על שיחת טלפון עם בן אדם שבכלל לא מתאים לך כלקוח. או כמה פעמים מצאת את עצמך תקוע בלהגן על המחיר שלך, בהרגשה כאילו הצד השני רק רוצה לנצל אותך ולקבל מחיר נמוך ככל הניתן. הרי נכון שלהיות בעל עסק במדינת ישראל זה לא קל גם ככה, ואנחנו די מקופחים. יש עליך תמיד המון לחץ, לקוחות, עובדים, ניירת, הוצאות ושותפים להכנסות. אז אתה מנסה לגדול. אתה מנסה להרוויח יותר, וראית אולי סרטון על 5 השלבים שהסרטונים התפוצצו ברשתות. ואולי אפילו הלכת וקנית חבילה של 10 סרטונים שכנראה צילמו לך עם אייפון בשעה, ואם היה לך מזל נפלת על מישהו שבאמת יודע לתפעל מצלמה. אבל גם הסרטונים האלה לא הכניסו פנייה אחת אפילו. ואז אתה רואה עסק כלשהו שיש לו פרזנטורית יפה, והוא מצליח, ואתה אומר לעצמך, אין, הכל חרטה. ושוב אתה מפסיק. שוב אתה מעלה תקציבי פרסום, מחכה לפה לאוזן ומפסיק להיות פעיל ברשתות. תמיד הכל חוזר להתחלה, וכמו שאמר טוני רובינס, אם תעשה את מה שתמיד עשית, תקבל את מה שתמיד קיבלת. עכשיו אולי אתה חושב שאתה עושה הרבה, ואני אומר את זה באמת באהבה, אבל האמת היא שאתה תורך במקום. אז אם משהו לא ישתנה כאן ועכשיו, אתה תישאר תקוע באותו הלופ, באותו הבוקר ועם אותה הכנסה. עכשיו אני כיוצר התוכן מהצד השני, ככל שעברו אצלי יותר ויותר לקוחות, מעבר לפן המקצועי גם דיברנו הרבה והתחברתי עם רובם, והם סיפרו לי מה הם חוו לאורך הדרך. יום אחד היה לי את רגע הראשון מתוך 2, ושם נפל לי הסימון, שכולם עושים את אותו הדבר ומצפים לתוצאות שונות. ואם אני אמשיך לעשות ולתת את אותם המוצרים שכולם נותנים, אולי אני ארוויח, אבל הלקוח שלי כנראה לא. וזה מה שגרם לי לחשוב מחוץ לקופסה ולהבין מה אני יכול לתת שיניב לך יותר ממה שזה יניב לי. מה שבתמונה הגדולה כמובן ימצב אותי גבוה יותר. עד שיום אחד ראיתי את אשתי שתהיה בריאה יושבת וצורחת על הטלוויזיה בזמן שהיא צופה באח הגדול. ועם כמה שזה היה משעשע לראות אותה צורחת כמו חולת נפש על חפץ, שם קרה הרגע השני. וזה שמה שהיא חובה עכשיו מלא ברגש כזה או אחר, ומה שהיא רואה עכשיו משפיע עליה ומניע אותה לפעולה מסוימת. וזה התחבר לי שהכל בסוף מסתכם בזה, ברגש. זה לא 10 סרטונים, וזה לא התסריט לסרטון כמו שזה האנשים, הדמויות שהם, הדעות שלהם שגורמות לנו או לאהוב אותם או לא. אבל ככה או ככה, זה גורם לנו להרגיש משהו. ומחירה בסוף, ברוב המקרים לפחות, מובלת על ידי רגש. ופה נולדה הגישה שלי לתוכן וידאו ואיך לשווק שירותים ומוצרים בצורה שתגרום אצל הצד השני רגש, שיניע אותו לפעולה. עכשיו בטח אתה שואל את עצמך מה זה אומר ואיך זה עובד. כמו שאמרתי, הכל מתחיל ונגמר ברגש. אבל כמובן שזה לא אומר שאני אהפוך את הרשתות שלך לטלנובלה. אבל אם נתייחס לזה כתוכנית טלוויזיה, זה אומר שיש ימים ושעות מסוימות שבהן יש שידור, ושזה קורה באופן עקבי. המטרה שלי היא להכניס את הלקוח הרלוונטי ביותר עבורך בדלת דרך הדיגיטל, ולא לדחוף לו בכוח מוצר לגרון, אלא לתת לו לבחור לבד, אם הוא מרגיש שהוא מתחבר אליך, אם הוא מרגיש שאתה הבחירה הנכונה עבורו, והכי חשוב, שהוא מרגיש שהוא קיבל את ההחלטה לפנות אליך מיוזמתו. וכך הפרסום ממומן יכול להפוך ללא חובה, הרשתות יהפכו לפה לאוזן, ואתה כבעל העסק לא תצטרך לא לצלם, לא לערוך, ולא לחשוב בכלל על מה יהיה הסרטון הבא או מה הטרנדי היום בטיקטוק. כמובן שחשוב להבין שמדובר בתהליך, וכמו שלא בנו את רומא ביום אחד, עסק לא הופך לאימפריה בן לילה. הכל לוקח זמן,
תכנון, הצלבת נתונים, כדי באמת להגיע ליעד. אבל זה לא מדע טילים ואני יכול להסביר את זה בשלוש שלבים. אז בשלב הראשון, מאפיינים את העסק מאלף עד תף. מבינים מי אתה, מה אתה עושה, למה אתה עושה את זה, למי השירות או המוצר שלך עוזר, ולפי זה מאפיינים את האבטר לקוח הרלוונטי ביותר עבורך. משם מתחילים לחקור מי זה הלקוח הזה. מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב, ואיך אפשר לחבר אותו אליך בצורה הטובה והמהירה ביותר. בשלב השני, בונים את האסטרטגיה. זה הבלופרינט שעל פיו נפעל לחודשים הקרובים. כמה ימי צילום, כמה סרטונים, כמה תמונות, מה יהיה בסטורי, ואיך להניע אותם לפעולה. בשלב השלישי, יוצאים לדרך. מודדים נתונים, משפרים אותם ומחדדים את המסר. כדי לגרום ללקוח האבטר שלך להרגיש שהוא רוצה להיות חלק מהקהילה שלך. עכשיו הנה כמה נתונים שפורסמו ב-Outbrain לפני כמה חודשים שקשורים לתוכן וידאו. כמעט כל מותג בעולם, ב-95% ליתר דיוק, משתמשים בתוכן וידאו למטרות שיווק המותג. מה הופך אותך לשונה מהם? כי במקרה הזה נראה שלא בודד בפסגה. רוב האנשים צופים בווידאו בנייד שלהם, מה שאומר רילסים, טיק טוקים ושורטס. אני מניח שאז אם אתה לא שם, מי אתה? ותוכן וידאו מוביל למעורבות ומחירות. בשנת 2023, חברת וייזאוול, שעוסקת בתחום התוכן ברמה הגלובלית בעצמה, עוד משנת 2011, פרסמה ש-84% מהאנשים אומרים שסרטון של עסק שכנע אותם לקנות מוצר או שירות. ובקצרה, וידאו זה כאן, זה עכשיו, וזה גם העתיד. אז מה שאני מציע לך כאן, זה לא רק סרטונים כאן ועכשיו. אני מציע לך את העתיד. אני מציע לך את האפשרות להפוך את העסק שלך למותג, לבנות קהילה, ליצור היכרות של המותג שלך לקהל רחב יותר, והכי חשוב, סיסטם לשיווק אורגני, כדי שבעתיד לא תצטרך להתבסס אך ורק על ממומן, פה לאוזן או טרנדים שחולפים. ועם שיטת האח הגדול תקבל אפיון מעמיק לעסק, בניית אסטרטגיה שיווקית לטווח ארוך, ימי צילום קבועים כל חודש, תוכן מוכן שמציג אותך בצורה האותנטית ביותר, וגם סרטונים לממומן כל רבעון כחלק מהחבילה. ובמידת הצורך, פרזנטורים, בניית משפחים, אתרים ודפי נחיתה, ניהול קמפיינים, ניהול סושיאל, ואם פספסתי משהו, תציין את זה בשיחה ואדאג גם לזה. וכל היופי שהכל נעשה בשבילך כדי שאתה תוכל להתעסק במה שאתה הכי טוב בו. וזה העסק שלך. הגיוני, לא? ותשמע בעצמך מה תימור וקיריל מרוקסטאר טאטו אומרים על התהליך. מה המצב? קוראים לי תימור ואני הבעלים של סטודיו רוקסטאר טאטו באשדוד. הסטודיו המוביל לקעקועים באשדוד והסביבה. קיריל, המקעקע של רוקסטאר, 1 מתוך 3. החלטנו שחסר לנו קצת נוכחות. לא היה לנו בכלל סושיאל, ולבד לא היינו רוצים להתעסק בזה יותר מדי, ולכן רצינו מישהו שפשוט יפתור לנו את הכאב ראש הזה. עליי אישית זה השפיע לטובה, אני מרגיש שזה ירים לי את הביטחון העצמי, לא ההפך, ואני באמת מרגיש שאני גם בתור בן אדם בן 35, נהייתי קצת יותר, נקרא לזה קצת יותר מעורבב במה שהולך בחבר'ה יותר צעירים, שהיום הם כל היום טיק טוק, רילס וכאלה, איפה שצריך להיות. אתה עם כל החבר'ה המגניבים. כן. הגעתי ממצב שאני לא יודע מה עושים כשמכוונת אליך מצלמה, למצב שאני אוהב שמצלמים אותי, למצב שאני יודע מה להגיד, שיש לי פלואו, ושאפילו למדתי לעשות את זה קצת בעצמי בעקבות המפגשים איתך. איך היית לפני שהתחלנו לעשות סרטונים מול מצלמה? ככה, קפה במקום כמו אבן, לא יודע מה לעשות עם עצמי. כמה זמן אנחנו עובדים ביחד כבר? שנה? שנה וקצת. אני חושב שאתה מחדד לאורך כל הזמן שאתה עושה את הסושיאל. ההתחלתי לדעתי 1-2-3 כדי להבין בכלל איפה הרוח נושבת, ואחרי זה רק להשתפר ולהשתפר ולהשתפר, יש אינסוף מקום להשתפר תמיד. הוא כל הזמן נראה יותר טוב, יותר מזה, יותר טבעי, יותר אמיתי, יותר אתה. ואיך זה השפיע על העסק באופן כללי? חשיפה הרבה יותר גדולה, חשיפה משמעותית, וכמובן עם המון לקוחות מחוץ לעיר, וזה הגיע למצב שהרוב המוחלט של הלקוחות שלנו הם בעצם מחוץ לעיר. זה הביא קהל שונה, מעגלים שונים של אנשים שלא הכירו אותנו, ואני מרגיש שהיום בזכות הצילומים שלך אין מישהו שקשור לנישה בצורה כזאת או אחרת, בין אם הוא אוהב, בין אם הוא כבר נמצא בתוכה, שלא מכיר את השם רוקסטאר. מה המסקנות שלך משנה רצופה של סרטונים לעסק? קודם כל שזה חובה, זה מפתח אותך גם אישית, לא רק את העסק. לאט לאט אתה מבין שזה עובד, גם בלקוחות החדשים, גם בהכנסות, וכמובן כשאתה רואה שהם מתחילים להעתיק ממך. כאילו, מזהים אותך ברחוב? לצערי, כן. סתם, לא, זה סבבה, זה סבבה. זאת, לדעתי, זאת אחת ההשקעות הכי טובות שעשינו פה. חד משמעית השקעה, מה זאת אומרת? כאילו, קל. כמה דבר כזה שווה לעסק? לפחות בין 5-10% מהמחזור. לפחות.
הייתי אומר שאתה אחלה בן אדם עם וייב טוב. בהרבה מהדברים שמתי לב שווייב דומה לשלי קצת, שזה מצוין. אתה גורם לבן אדם שאתה מצלם להרגיש בנוח. הייתי אומר שאתה בן אדם שמאוד קל לעבוד איתו, בן אדם שמאוד קל להתחבר אליו. לא יודע אם הייתי יכול לבקש עוד משהו כאילו. קודם כל, תמיד אפשר לסמוך עליך שהביצוע יתבצע, תמיד אפשר לסמוך שזה יגיע בזמן, ותמיד אפשר לסמוך על זה שנקבל טיפים, שנקבל עזרה ושנקבל את ההכוונה המקצועית. אני אסכם את זה בצורה הכי פשוטה, שמבחינתי אתה חלק מהצוות בסטודיו, נקודה. אתה חלק מאיתנו ומכל המשתמע מכך. טוב, אני חושב שהם סיכמו למה זה שווה המון לכל עסק. עכשיו השאלה היא, מה זה שווה לך? עכשיו אין עוד מישהו שאני יכול לחשוב עליו שמציע את זה, אז אני לא ממש יודע לומר מה יהיה המחיר בשוק, אבל אני כן יודע שלקוחות שלי משלמים בממוצע סביב ה-15,000 שקלים, תלוי בגודל העסק וכמות השירותים שהם לקחו כמובן. מה שכן, זאת הוצאה עסקית לכל דבר, אז גם מזדקים על זה על הדרך. אבל תכלס, זאת בכלל השקעה, וכמו כל השקעה, המטרה שלה היא להחזיר את עצמה ולהניב הרבה יותר. אז תגיד לי אתה מוכן לתהליך כדי באמת לגדול ולהשתפר? והאם אתה מוכן להשקיע בעסק שלך כדי לשפר את החיים שלך ושל המשפחה שלך? אם כן, תלחץ כאן למטה לשאלון האפיון הראשוני כדי לבדוק אם אנחנו מתאימים בכלל, ותקבע שיחת ייעוץ ראשונית בחינם לגמרי. מה שכן חשוב לי לומר שהזמן שלי מוגבל, ואני רוצה להשקיע אותו על אנשים שבאמת צריכים את העזרה שלי, ובאמת רוצים לעשות שינוי משמעותי. אם אתה מבין שזאת הדרך, בוא נתחיל תהליך שישנה את איך שהעסק שלך נתפס, נראה ומושך לקוחות. לחץ עכשיו, אני מחכה לך בצד השני.